Okay, that's cool. מי באת לראיין? בוא, הנה, הוא בא עכשיו, שמה, בפנים, בטיסי, לך תראיין אותו. גירו הבוגרי, ראי? 2009-90. שלום. גם קשה עכשיו, קשה. יש לך קצת פרוסי רגע. אני מגרית, אבל המסע הנקי. כן, רגע, אז מה? הפסטו. כן, בטח. עוד גומי, כן. הנה, הוא בא עם ראי שלי. אפשר לשלם? שיש טוב. D'abord on paye et après on mange. Ah la 62-60. Hébré, c'est la team sur le bait, hébré. שמברך אותך, את מרוחת. ושלך? תיקח מה שאתה צריך, אבא, תהיה מוטרד. 89 לקילו. מהכל מאמי. תן לי אותו. תן לי. מותק. Oh, that's our mortgage advisor. You're getting any chips or no? Yeah, we'll go. We'll see right away. Yeah, I'm going back. Why? Are you crazy?